אצלי הכל באדום, אין צהובים, אין לימון שנכנס הביתה. ואם הוא נכנס, הוא ישר נשחט. בקיבוץ מזהים אותי אדומה עובדת האדמה. זה הכינוי שלי. תמיד, מכיוון שעבדתי כל החיים שלי בשדות, תמיד היה שלט קדימה הפועל ירושלים, יאללה הפועל ירושלים, לעולם לא תצעדי לבד הפועל ירושלים, על הטרקטורים, על העגלות. אז כולם מזהים אותי וכולם מברכים אותי בשמחות שיש ניצחונות. משהו, משהו, משקה. אני אוהדת שרופה, דתנית מאוד. אני מאוד פעילה, הייתי בעמותת אוהדים, לדאוג להם. והיום האוהדים האלה, חלק מהם כבר הורים לילדים. ו-2015, האליפות הראשונה. ושל 2017, עם חתימה של שחקנים. חזרתי לפני שבועיים ממרוקו. מה קניתי? אין לי אף בגד צהוב. זה הצעיף שקיבלנו, שזכינו בגביע היולב. שניצחנו את ריאל מדריד בשבועה. אני לא אתן אותו בשום הון בעולם, בשום סכום. אוקיי, אז רחלי, נעים מאוד. אמא של ארבעת המתוקים שיושבים פה. תכירו את נילי. את רוצה להציג את עצמך? היי, אני נילי, בת 15 וחצי. זהו. אני ניצן, בת עוד מעט 11, וזהו. אני ניר, בן 7. עוד שרוף של הפועל, וזהו. יכולה לפני 4 שנים, ניר האלוף, הגיבור והמתוק שלנו, חלה בסרטן. הוא עשה טיפולים אינטנסיביים של כימותרפיה. אחרי חודשיים שבהם ניר עבר ניתוח מאוד גדול והקרנות, קיבלנו טלפון יום אחד מאדם שהציג את עצמו, מיובל, מהפועל ירושלים, והוא הזמין את ניר למשחק. לעלות על הפרקט, ולא כל כך הבנו מה זה אומר. ושאלנו את ניר אם הוא רוצה, והוא אמר שכן, ואמרנו, בסדר, וקבענו. וככה יומיים לפני המשחק, קשרתי ככה והתנצלתי 1,000 פעם, ושאלתי בעדינות אם סבתא יכולה לבוא. ומהצד השני של הקו, שמעתי פשוט צחוק. ואמרו לי, את צוחקת אלינו? זה המשחק של ניר, תביאי את מי שאת רוצה, ולא תאמינו. באמת, באמת המשפחה הגיעה מכל הארץ. אפילו האוהדי מכבי. אפילו האוהדי מכבי. לא באדום, אבל הגיעו. ואף אחד לא הכין אותנו, באמת, למה שקורה כל משחק בין הרבע השלישי לרביעי. אריה, הבובת אריה, הגיעה לקחת את ניר, וליאור גם ליווה אותו. והם עלו על הפרקט, וניר קיבל מלא מלא פינוקים, והפתעות, וכדור, וצעיף. זה מדקרת מהמשחק הראשון, ויש פה תמונה שאני עולה על הפרקט עם כל המתנות, ופה בתמונה הזאת ישבו כל בני דודים שלי. ממש בסוף הטקס הזה, כל האוהדים, גם אוהדי הפועל תל אביב וגם אוהדי הפועל ירושלים, כל הארנה על הרגליים, והם עומדים ומוחאים כפיים ומריעים בצורה כזאת שנותנת אנרגיה, עם כזאת אהבה. לא סתם בהפועל אומרים, יש בנו אהבה והיא תנצח. יכול להיות שמדברים גם על המשחקים, ברור שמדברים גם על המשחקים, אבל נראה, האלוף הגיבור הזה ניצח, ניצח את הסרטן, ואנחנו כל הזמן אומרים שכל מעגלי האהבה והאנרגיה החיובית שקיבלנו מסביב, שהפועל זה דוגמה כל כך טובה לזה, אין לנו ספק שהם חלק מהניצחון הגדול הזה. רגע, זה אחרי שהייתי על הפרקט. רציתי להיות עוד אוהד של הקבוצה. מהרגע הזה, באמת, אני חושבת שכולנו, כל המשפחה, ישר אמרנו, זהו, אנחנו עם הקבוצה הזאת מעכשיו ולתמיד, כי באמת אתה מקבל משהו כל כך עוצמתי, ואתה מרגיש, באמת, הפועל ירושלים זה קבוצה עם נשמה, זה משהו שאי אפשר לתאר במילים.
אני כל חיי הייתי אוהדת ספורט, הייתי שחקנית כדורעף, גם בהפועל נגבה וגם בנבחרת ישראל, ולמעשה כל חיי הם ספורט. להפועל ירושלים הגעתי בגלל הדוד שלי. היינו מגיעים בחופשות לירושלים, והדוד שלי היה לוקח אותנו לכל מיני מגרשים לראות משחקים. יושב סופר את הדקות אל המשחק, חמם את הגרון, יאללה הפועל. כשגדלתי והייתי נערה, הייתי מגיעה והייתי נוסעת לבד, וכרטיס לא היה לי. היה שם שומר תימני, בואי, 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 בואי ילדה. עלי למעלה, הייתי עולה למעלה, הייתי משחילה את הרגליים שלי מהחלונות של האולם, ושם הייתי יושבת. אני אקח איתי שני צעיפים. בקבוק מים. יופי. שלי. אמא, אבא יבוא ישר לשם? כן, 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 הוא בא ישר לשם. וואי וואי, מעניין מי יגיד מחר לי בבית ספר שניצחנו. ברור שננצח. הפועל בכל משחק אלייך שוב חוזר, אם הכדור יהיה ברשת, הטירוף פה יתגבר. עושים אותו נער, זה אומר שהגמר יהיה פה בארנה. לא, זה שהגמר יהיה בארנה, זה חלום. הלוואי, הלוואי שיהיה. יאללה, הפועל. כבר שנכנסים לארנה יש מלא אנרגיה, וזה הולך ומתעצם. כן, חד משמעית. היא אווירה מטורפת. השיא מגיע ברבע השלישי, שמתחיל להיות צמוד, ועד לקראת סוף הרבע השלישי הם מתחילים לצמצם דווחים ולנצח. כן, הפעם יתנו לשחקנים הטובים לשחק. הקבוצה הזאת היא קבוצה שתומכת בקהילה, היא מדברת לקהילה. אנחנו לא רודפי ניצחונות, אנחנו קודם כל אנשי קהילה ואחר כך אוהדים. בעברנו היינו אוהדי מכבי כמו חצי מדינה, אבל היום... אני לא, אני אף פעם לא. היום חצי מדינה היא כבר אוהדת הפועל, והפועל בעיניי באמת מסמלת את הקבוצה של העם, כי כל האוכלוסייה נמצאת במשחק, מכל הסוגים, וזה באמת קבוצה של העם. יש מכל המגוונים, גם דתיים, גם חילונים, גם ימנים, גם שמאלנים, גם ימי השערים, ויש גם הרבה מאוד נשים. על אף הדעות השונות, אפילו הפוליטיות, כולם משפחה אחת ברגע שהם נופשים חולצה אדומה ומגיעים לאולם. אתה
יודע, אומרים על ירושלים שזה עיר שחוברה לה יחדיו, שהיא מחברת. מחברת בין עולמות, בין אנשים, בין סוגים שונים של מרקמים חברתיים שיש פה. ואני חושבת שהמפגש הזה של קבוצת כדורסל עם כל הטוב והלב שיש בה בארנה, זה עוד חלק שמעיד על זה. שומעים על הקול שלי, נראה לי. כל אירופה, אדומה! יוד אוהד הפועל, זה צריך להיות עם לב חזק. ומי שנולד אדום, נועד לסבול. הסוף שניצחנו.